אני גם בדרך הביתה, אני עזבתי את הווילה. יום חדש. מיי ביי? ג'ט, איפה כולם? אמילי? אמילי? נשארנו רק אני ואת, כולם הלכו ליום סידורים. ליזה לא נמצאת, סמולקי לא נמצא. תקום, אנחנו צריכים לעשות אתגרים. איך ישנת? איך ישנת, אמילי? רוצה לשמוע את הטרנס החדש שלנו? נכון מאוד, חברים, מישהו עשה לנו טרנס. קמתי היום בבוקר, חברים, ולהפתעתי, שמעתי טרנס מאוד יפה של O2ERO, My Remix, R Kalizo Vibe. תגיד לי שזה לא טרנס יפה, נכון? מדהים? לא יודע מי עשה את זה, חברים, אבל תודה רבה, אני ממש אהבתי. זה מקפיץ, זה אנרגטי, הווייב שלי נמצא בתוך הטרנס הזה. אז אמילי, כמו שאת יודעת, ליזה וסמולקי לא נמצאים, רק אני ואת פה. איזה כיף, נכון שזה כיף? אתה עושה איזה אתגר? זה אתגר הפלפלים חריפים, פלפלים צלויים, אייפון בתוך מטטה, אייפון בתנור, קמח במיקרו. אבל תקומי, אין לי מי לעשות אתגרים, תקומי! אני הולך לעשות את הפתח שלי, ואני אחזור אלייך, בסדר? אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם! יום מלא באנרגיות ווייב חיובי, חברים, תקלטו את הבריכה שלנו. וואו, מדהימה, היא מתלכלכת מיום ליום, זה לא נראה טוב, זה לא מצטלם טוב. אליה ירוקת חברים, אליה חפצים לא מזוהים שזרקנו לבפנים, ועכשיו היא התחילה לפתח שם מין שחלים כאלה. אני לא יודע אם אתם תראו את זה במצלמה, כי זה מאוד מאוד קטן, אבל זה רימות כאלה של זבובים או נטושים או... אני לא יודע מה זה בדיוק. אבל מה שאני כן יודע, שזה לא בריא כל כך, ואם זה עוקץ אותך, זה לא מצטלם טוב. אפשר לדעת מה יש להם, אלרגיה, שושנת יריחו. אני שמעתי על השושנת יריחו, אני ראיתי את הכתבה על שושנת יריחו, ואני לא רוצה להתקל בשושנת יריחו. המשרים שלה מפחיד, שושנת יריחו. שאני לא הפוך לדודה שושנה, זה מה שחסר לי. שוב בוקר טוב חברים, שבוע טוב לכולם, לכל הווייברים. כמו שאתם רואים, אני בבית, לבד, רק אני ואמילי. סמולקין וליזה יצאו לעשות קצת סידורים ואני נשארתי פה עם אמילי. אמילי, אני אספר לכם סוד. עכשיו 8 בבוקר. זה פחות השעות של אמילי, לא אוהבת לקום בשעות האלה, לא אוהבת לישון עד השעה 11, 12, 1 בצהריים לפחות, וזה קשה, זה קשה. אני אנסה להעיר אותה שוב, אני אתן לזה הזדמנות, תמיד כיף שיש איתך עוד אנשים בבלוג. צריך תוכן, חברים, אני צריך עוד אנשים, אני צריך אנשים להסתלבט עליהם, אני צריך אנשים לדבר איתם, אני צריך אנשים לפתח איתם אינטראקציה. אז בואו ניתן לזה עוד הזדמנות. אמילי! בא לך לקום, מצטרף אליי לבלוג? אני רואה שקשה לך. אתה משעמם לי. אני לא יכול לעשות בלוג לבד, אמילי. את חיה, את נושמת. אפילו לא, לא יודע מי... מי חיה. את חיה, אמילי? צריכה נשמה מפה לפה. אני אדבר, אני אחזיק את המצלמה, אני אפילו... וזהו, זה מה שצריך לעשות, אין לי עוד דברים. איך ישנת קודם כל? בוא נתחיל מזה. בוא נתחיל בהתחלה. את צריכה לשתף איתי פעולה. על מה חלמת? מה התכנונים שלך להיום? כן? יופי, יופי. כל הזמן מהיר אותך. מה, את רוצה שאני אעשה בלוג לבד? זה הכל? זה הקטע? דבר לעצמי. אני אשתגע, אני גם ככה משוגע. אני אתכם, אני משתגע, אני מאבד את זה. אוי ואבוי. בלוג שלם, חברים, מקנים ואתם. אני לא יודע אם אנחנו נשרוד את זה. אמילי, זאת הזדמנות אחרונה. אני עוזב את הבית. אני עוזב את הבית. אמילי, אם את לא קמה עכשיו, אני עוזב את הבית. כן? תזכרי את זה. לא מעשיתי את זה. אני לא יכול לוותר על החולצה הצהובה שלי. אני עוזב את הבית, אני אתחנן שאני אחזור. אני רואה אותך אוכלת ארוחת בוקר, לא צריך אותם. אני הולך למצוא צוות חדש. אני לא מתואד, אבל אני מפגש. קטן האי, זה לא בעיה. סליחה, את רוצה להיות וייברית? מה? את רוצה להיות וייברית? אתן רוצות להיות וייבריות? לא? אף אחד לא רוצה להיות וייבר! לא, אף אחד לא רוצה להיות וייבר! אין לי צוות, אין לי מחשב לערוך את הסרטונים שלי, איך אני אעשה את הוולוגים, איך אני אמשיך ככה? מה אני אגיד לכם חברים? החיים מאוד מפתיעים, העולם הזה הוא מאוד דינמי, הוא מאוד משתנה. ואתה חייב להישאר דינמי יחד עם העולם הזה. אם צריך גם לשנות את המטרה, לשנות את התבנית, להיות מוכנים תמיד לשנות דברים בחיים שלכם. לא לתת לשום דבר לעצור אותך. כי בסופו של דבר אם אתה ממשיך לצעוד, אתה תגיע, אתה בסוף תגיע למקום טוב. זה הכל. הלו. מה קורה? בסדר, אמא, מה איתך? בסדר, כפרה, מה? איפה את? אני בדרך, אני בדיוק נכנסתי להתקלח.
הבנתי. אני גם בדרך הביתה. אני עזבתי את הווילה. מה קרה? מה קרה? מה שאתה עזבת? את מי עזבת? עזבתי את הפרויקט. הם לא התעוררו בבוקר, אז אני עזבתי. אוי, די, לא. אל תתחיל עכשיו עם מתיחה מפגרת. מה מתיחה? אני רציני. את תקבלי אותי בחזרה, אמא? מה זה השאלה? מתוקטם זאת. אני בא. לא, לא כבר. אתה בדרך עכשיו לפה? אני בחוץ, אני עכשיו בא. מהשקלון? לא, תן לי להתקלח. אני רוצה להיות אחרי מקלחת. תתקלחי. אתה בא ונשאר, אתה לא הולך. בסדר. יאללה, בוא, נדבר על זה בבית. יאללה, ביי. יקר אותו, איפה ליצ'י? נהיית ענקית? ג'סי, אתה ענקית, ג'סי? מה זה? טוב, חברים, גדלה. עוד בתקופת הפיילוט שהייתי עושה ולוגים לבד, אני צילמתי אותה הרבה, את הגורה. הייתה 10 סנטימטר, תראו אותה עכשיו, חברים, 1.5 קילומטר. היי, ג'סי! מה העניינים? בסדר גמור. שנייה, אני שמה את זה בזבל ואני באה. בסדר גמור. אני מנמיך, אני מנמיך, קופי רייטינג, אמא... היי, ליצ'י, אל תסתכל עליי ככה. נראה את המבט הזה, נראה את המבט הזה. מצוין! איזה כיף שאתה פה. אני עזב את הווילה. באמת. מה? נו, מה קרה? חיים שלי, יאללה. מה זה, הפכת את הקטע שלי למחסן? כל הבלגן של רומי, הוא מכשיר ככה בכל מקום. בסלון, במטבח, אני אוספת את זה. יופי, זה של ויקטורי. קבל איזה חמוד. וואו! תראה איזה מדליק. זה לסמוקינג. זק, מי הביא את זה? ילד אחד בשם קאי, הם באו מפתח תקווה. הוא הביא אותם לפה, פתאום אני שומעת קליזה. אז קאי מפתח תקווה, תודה רבה שהבאת את המתנה המדהימה הזאת. חברים, תקלטו, הביא פה ארגז כזה עם דיסק און קי, כל מיני סטיקרים מגניבים עם הרבה סטייל. יש פה דורדורן מאוד קטן, פעם ראשונה שאני רואה דבר כזה. וזה החלק הכי חשוב, חברים, זה הספר שהוא כתב ועמל ועבד קשה עליו. אתה רואה פה בעצם את התמונות של כולנו, מה הווייב? אז מה קורה בזה? וואלה, סבבה, הכל טוב, אנחנו לקראת סוף הקיץ. עוד מעט אנחנו ניכנס לדיכאון חורף קל. אתם יודעים, אני אמרתי לך. יהיה חשוך ורטוב ומאפן. צריך לארגן עוד... זאת אמא שלי, חברים! פה שתינו שונאים את החורף, אני לא יודע אם אני שונא את החורף בגללה, או שזה ככה פשוט מנטליות של הבית. וים, ונפגשים, ויושבים בחוץ עד מאוחר, יש אור עד 8 בערב. וקר, ועם אטרקציות. ואתה יוצא, אתה צריך לשים עלי דברים. אז אני קמתי בבוקר, וסמולקין וליזה גם ככה לא היו בבית. אמרתי, אוקיי, נעשה ולוג עם אמילי. אני גם מצלצלת בפעמון. אני גם מצלצלת בפעמון. כל הזמן. כל פעם. היא לא הבינה שצריך לחוץ פעם אחת על הפעמון, היא כל פעם אומרת, אני מצלצלת בפעמון כל הזמן. בקיצור, אז הכל התחיל כרגיל, את יודעת, עשית פתח שלי כרגילי, ובאתי לאמילי, והיא לא רצתה לקום, והיה מאוד מאוד קשה להעיר אותה. אמרתי, אין בעיה, אני עוזב את הווילה. וזהו, אז חשבתי שאני אחזור הביתה, ואז נעשה כזה צוות משלנו. אני? כן. יאו, גדול. אתה מבין מה שאני רוצה להיות בלוגר? יש, יאבת היריון. אז יאללה, אז אני מתחיל. אז רגע, אבל איך אומרים את זה? יום חדש. בוקר טוב, ביי ביי. בוקר אור, מלא באנרגיות, בזית חיובי. רגע, אני אומר את זה, אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו ואימא שלי אורית קליזו, וקודם כל ולפני הכל אנחנו רוצים לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות, בזית חיובי. יאהבה תקיף. אז היום! היום! אז היום חברים, מה אנחנו הולכים לעשות? אמא, צריך לחשוב על אתגרים, בואי נעשה את אמבט את הקרח. שמה, שצריך להיכנס בתוך הקרח? כן, זה מגניב, זה כבר עשינו. לא, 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 no way. למה לא? אני גם לא במצב. אז בואי נעשה מלחמת שוקרים. מה? כן! די, בחייאת דין, את נראה לך אני אתן לך לחשמל אותי? יש לי פה מלחמת. או שאני אחשמל אותך, די, סער, תחשוב על משהו אחר. לא, זה... בוא נכין עוגה, בוא נכין עוגה. מה האתגרת הזה? זה מדליק, אתה תראה, עוגה. רגע, רגע, אמא, יש לי, יש לי. אולי נשפוך פה שמן קנולה על כל הרצפה ונעשה... מה צוחקת? זה יהיה, עשינו אותו לא ברים קצב, זה הלך... נראה לך, תגיד לי, אתה נורמלי, אני אתמול ניקיתי. ננקה ביחד, אמא, זה הקטע של האתגרים, זה כיף, זה פאן, ואז נוכל להחליק מקצה לקצה של... שגעת השמן לא יצא מהמרצפות, מה? אתה רואה אותי? כן. פאטה, אני בדרך לבית. אכלתם ארוחת בוקר? אני אכלת ארוחת בוקר, אבל אני לא בבית. פאטה, למה אתה לא בבית? אני קפצתי פה לגני אבנה. אתה במקסיקו? לגני אבנה. לחפש צוות חדש. לחפש צוות חדש. למה, מתי אתה חוזר, נו? אני לא חוזר. את לא בבית, סמולקין לא בבית, אמילי לא רוצה לקום. עם מי אני אעשה ולוגים? אבל אנחנו בדרך! אני בדרך! וגם סמולקין, ואמילי היא כמה? היא בטח כמה, שעה כבר... היא לא כמה. את יודעת שאמילי עדיין ישנה. אני
מה את חושבת, שאמילי ישנה או התעוררה כבר? היא בדוק ישנה. צריך להיות רציני, צריך להיות רציני. אז אני לא חוזר. אתה כן חוזר, אני בדרך לבית, בוקר בדרך לבית. אמילי, עכשיו תעיר אותה, אני חושב אותה בבית. לא. טוב. לא. טוב, אבל צריך לצלב, לא? לא. אני לא חוזר הביתה, ליזה. ביי. ביי, ליזה. ביי, ליזה. יאללה, אמא, אנחנו צריכים לחשוב על אתגרים. וואי, שר, אני חייבת לדבר איתך. בוא חיים שלי, בוא שף פה. כל הדברים האלה, האתגרים וזה, אתה לא יכול לעשות פה בבית את כל הבלגן הזה. אין מצב, שמן, קרח, מה נראה לך, איפה באת? נו, אז מה נעשה, אמא, אבל זה... אתה, אם אתה, כאילו, אתה יכול לבוא איתנו לים, אתה יכול לראות איתנו מטומטמת. אבל אנחנו רצינו לעשות מי ויפ חדש. אבל אני לא יכולה לצלול בקרח, ואני לא יכולה שתך שמל. השתגעת. אני חושבת שהכי טוב בשבילך זה להתפייס איתם ולחזור לבית שם ותמשיכו לעשות את מה שאתם עושים הכי טוב ואנחנו נמשיך להסתכל ולצפות ולך להסתפר כפרה. למה להסתפר? לא יפה לי? מה זה ארוך מדי, לא? אני ידעתי שאני צריך להסתפר. שחסר לי כל היום בבית. ג'וי, איפה היית כל הזמן הזה? אני עשיתי ולוגים עם אמא, ג'וי! רגע, כן, עשה ככה. יום יבוא, וג'וי תהיה היוטיוברית הכי גדולה בישראל. הגנית. מה שניסית. אנחנו יכולים לנסות שוב, בוא נגיד עוד איזה 4 שנים. איך אתה יודע שיש לי חולצה בתוך המזוודה? זה התירוץ האמת, רציתי על הדרך לקפוץ פה למשפחה ולהגיד שלום לכולם, הבעיה שלא כולם היו בבית, רק אמא שלי ואחותי. מהכלבות היפהפיות, ג'סי וליצ'י, מה זה? היי, אמא. ביי, עדנה. ביי, ג'סי. ג'סי. ביי, ג'לולה. מה זה הריקוד הזה? טוב, אז אני בדרך חזרה הבית החברים, כמו שבוודאי הבנתם, אני לא באמת עזבתי את הבית ולא תכננתי לעזוב את הבית, זה היה סתם תירוץ לבקר את המשפחה. התרעננתי, הסתפרתי, ועשיתי עוד הרבה דברים שנגמרים ב-T. ורגע נווה, שווה, יודע. ולוגים זה לייב חברים, אחרי שנחשפתי לזה והתמכרתי אני הבנתי בעצם שאני אעשה את זה עד שאני אמות כנראה אני אעשה את זה לעד לאט לאט זה פשוט מתחיל להשתלט עליי אני מתחיל להרגיש יותר ויותר בנוח לדבר ולשתף זהו, ואז אתם יודעים, אחר כך אני מקשקר קצת עם עצמי ונמשיך זה, יופי, יופי אז אני כאן חזרתי הביתה, הם למעלה מה שמצחיק זה שאני צחקתי איתם על זה שאני באמת עוזב איפה הם? מה, אתה בחדר שלי? סאו! למה אתה פה? מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? תודה רבה באמת שחזרת. החלטתי לחזור. באמת. תודה רבה. בואו אני בשוק שאמילי ערה, אמילי. השעה רק אבל 5 בערב, מה אתה עשה הרע? תער לו בבית, תער לו בבית! אני עוזב את הבית! בוא נה, עלי אחרי של צוות אני ואימא שלי, תקשיבו. מתי עזבת? היום בבוקר, שאת לא רצית לקום. מה, לא, זה ירוק בקבוק. זה ירוק בקבוק? מה זה? ירוק בקבוק. וזה חייב בפיקדון? 30 אגורות. מה קורה, בובה? תער, חזרנו! עזרת אלינו? מה קורה? גם אתם הייתי העורך של סמולטין. יותר קיפי! יותר קיפי! יותר קיפי! טוב, אני מאמין שלא לקחתם את זה ברצינות ושאני עוזב באמת מה שאתה יכול לעזוב אותנו כן, קצת בעיה שהכל נמצא פה איפה זה קיפי? לפני שאתה עושה איפה המפתחות וואי וואי הלך הלכת, שערו לעד די מפחיד האמת זה קשור לאמילי אני לא יודע איפה המפתח מה אתה לא יודע? יש לך זיקים לי מפתח? אני באמת לא יודע איפה המפתח זה הרקוויזיטים, זה כל הסרטונים הוויראליים שהייתי עושה אין לי מושג איפה המפתח וואי, יאללה זה מפתח הייתה צריכה לקום בסוף. קאטם. קאטם. הלך עליכם. סער, איפה מפתח? למה? זה יכול להיות כיף, למה את נכנסת? לא, איפה מפתח? סער! אנחנו נכיר לך את השם. למה שרסיקים לי מפתח? למה? מתי יש בפעם האחרונה שלך מפתח? עסיקים לי מפתח! מה אתה יודע, רגע, למה לקחתי את זה מבלי למטה? אני לא ידעתי שבאמת אין מפתח. הלך עליכם, תשארו לעד. בהצלחה. יש לי פיפי. אתה רוצה מים? אל תסתכלי אבל. לא להסתכל. סער. אני רואה מסיים, אני ארך קרוב מסיים מסתכלת או לא. נו, סער! אח, זה באמת כואב. אחי, שמאל, שחרר את זה, אחי. שמאל, תעזור לנו, שמאל! אומייגאד. איך עשית? יואו, זה קסם. איך עשית? זה קוסמטיקאי. איך עשית? זה... לא, סתם, את ידעת את זה אבל? לא. טוב, אז אני בבית, חברים. האמת שטוב לחזור הביתה, זה כיף. תכלס, יצאנו לסידורים וכאלה. הרגשתי לבד, הכל קרה כל כך מהר, ואמילי פשוט לא... לנו יש בעצם לעשות טוור. זהו היום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אין כמו להיות בבית עם הצוות חברים ולא יעזור שום דבר. אנחנו עכשיו הולכים לעשות
סרטון ריאקשן, צ'אלנג' כזה של try not to laugh, עם טוויסט מגניב שנצלם אותו גם מחר. הולך להיות מגניב חברים, זה הולך להיות שונה אני בטוח. פעמון! היום פעמון הולך לאחד והיחיד, לבחור של ירין HD. ירין, תודה רבה שפלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות. כשסיימתם, אני בודק את זה, ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. אלו החולצות החדשות שלנו חברים, חולצות MyVibe מוצבות בסטייל. החולצות זמינות עכשיו באתר שלנו בכתובת myvibeshop.co.il. הקליקו על הקישור.